שקלתי 96 וכמעט אפילו 97 קילו, שקל היד שלי היה 85 קילו, הגעתי לה, אפילו עברתי אותו, הגעתי ל-82, 83, 13.5 קילו בשלושה חודשים. אני אלון, בן 46, יש לי שלוש בנות מפרק א', כשהגעתי לתוכנית של אבא חטוב שקלתי 96 וכמעט אפילו 97 קילו, שקל היד שלי היה 85 קילו, הגעתי לה, אפילו עברתי אותו, הגעתי ל-82, 83, 13.5 קילו בשלושה חודשים. כשהייתי 96 פלוס, כל פעם הרגשתי מאוד כבד. כל פעם הג'ינס ככה, אתה מותח אותו עוד טיפה, או שאתה אומר, טוב, נקנה אולי את הג'ינס חדש. כשניסיתי לרדת בעבר, הרגשתי כל הזמן שיש איזשהו רצון מצד אחד, ומצד שני משהו לא עובד. המוח אומר, תפסיק, ומצד שני משהו בגוף כזה כל הזמן אומר, לא נורא, כך עוד טיפה. חיפשתי משהו שיהיה מובנה, וזה מצאתי באבא חטוב, ומאוד מאוד התחברתי לזה. קודם כל אני מאוד מאוד אוהב לאכול פיצות, גלידות, מתוקים, זה מה שאני מאוד מאוד אוהב, ומאוד רציתי למצוא דרך לשמור עליהם בתוך השגרה היומית שלי. הרוחות שלי השתנו בצורה מטורפת, הפסקתי לאכול בבוקר, וזה לא חסר לי. היום אני יכול להגיע ל-12:00 בצהריים, ורק אז הארוחה הראשונה. ארוחה אחת אני כן מרשה לעצמי ככה להתפנק ולאכול את הפיצה שאני אוהב, או את ההמבורגר שאני מאוד מאוד אוהב. פעמיים בשבוע לאכול את הגלידה שכיף לי לאכול אותה ככה. אני חוזר הביתה ואני אפילו לא אוהב. אתה הולך ובונה פה איזשהו סטינג מסוים, שהוא לא בבת אחת, בום, תפסיק הכל. כאילו אתה... זה ככה מזדחל אליך, זה מתגנב לתוך השגרה היומיומית שלך. אז אתה לא מרגיש רעב, אתה מרגיש הרבה יותר חיוני וערני. מה שאני מצאתי מאוד נוח ומתאים לי בתוכנית, זה א', שההוראות הן מאוד מאוד פשוטות, וב', הליווי, אפילו הקטן הזה, לפתוח את הבוקר עם איזשהו סרטון מצביקה, הרבה פעמים ראיתי, גיליתי שהוא מאוד קולע למה שאני מרגיש. תמיכה, ההוראות הפשוטות והליווי הקטן לצמוד הזה של צביקה. איזושהי חבילה כזאת שלפחות לי באופן אישי אני מאוד מאוד התאימה. אז היה לי מאוד נוח שאני לא צריך להתעסק כל הזמן במה וכמה ולהתחיל לשקול את החתיכת חזה עוף שאני שם על הצלחת. בשלב זה הפך להיות כל כך בסיסטם שזה כבר לא התעסקתי עם זה, לא חשבתי על זה אפילו. לא האמנתי שזה יהיה כזה פידבק לגוף. בשבוע 9-10, כשכבר ראיתי את ה... כבר עברתי על המשקל, כאילו כבר הגעתי ל-85 והמשכתי לכיוון ה-82, זה היה כזה וואו. כל מה מפתיע מחדש, כאילו איך זה יורד וזה כאילו, וזה עובד בצורה כל כך כיפית. הג'ינסים שפעם היו במדף העליון חזרו למדף המרכזי. גם בת הזוג שלי עשתה את התוכנית מיד אחרי לידה, הורידה 12 קילו, חזרתי להיות אבא חטוב.